באזור המסחרי הישן של העיר פתח תקווה ובין סמטאות רחוב חובבי ציון נמצאו שרידי בניין דפוס עתיק מסוף המאה ה-19 כשהוא מוקף בניינים. אולי רק דיירי המקום יודעים על קיומו ולא על חשיבותו ההיסטורית. הבית הזה שנבנה מלבנים מחומר מקומי עם קש וציפוי עץ שרד מאז הקמתו כבית מגורים, לאחר מכן כבית דפוס לניירות עטיפה לתפוזים שנאספו מפרדסי האזור והובאו למפעלי האריזה תחת השם העולמי הידוע ג'אפה, ייצוא שהיה מותג עולמי לתפוז הישראלי. מספר שריפות היו במבנה והאחרונה הייתה בסוף 2006, פגעה קשה במבנה בנוסף למלאכת הכיבוי שפגעה בקירות המבנה ואף חלקים ממנו התמוטטו וניזוקו עקב כך. גורמי העירייה והוועדה לשימור אתרים בעיר והרשות לעתיקות ולשימור בניינים וגורמים אחרים הגיעו להחלטה לשמר ולשחזר בית הדפוס הישן. מתוך ראייה אורבנית שבכלל הטענה היא שאם יש עיר או ארץ שלא לומדת לשמר את המורשת ההיסטורית שלה, אין לה זכות לקיים את העתיד. לא שומרים את העבר, אז לא שומרים את העתיד. ומבחינתנו, פתח תקווה רוויה מאוד מאוד באתרים היסטוריים שמספרים את הסיפור של המושבה. ובית הדפוס מהווה במקרה הזה איזשהו אתר אותנטי. שם הייתה בעצם מכונת הדפוס בין הראשונות בארץ. היא נתנה ביטוי להליך הדמוקרטי שהיה עם המתיישבים. לכן היה חשוב לנו לשמר את בית הדפוס כדי לתת קטליזטור לשאר האתרים ההיסטוריים שיש בעיר. המבנה הזה למעשה הוא מבנה מתחילת המאה ה-20 או סוף המאה ה-19, מבנה מבוץ, מבנה מאוד מאוד ייחודי, שימש בית מגורים, לאחר שהוא סיים את בית מגורים אגב עבור ראש העירייה הראשון של פתח תקווה, הפך את בית דפוס, שפה למעשה ייצרו את הניירות שעטפו את כל התפוזים לייצור, למעשה בתקופת המנדט, ולמעשה שימש למעשה את המשפחה, את אותם אנשים שמעלים את בית הדפוס עד לפני 15 שנה. כך שהמבנה הזה למעשה, למרות שהוא צריף, למרות שהוא רעוע וכולי, הוא מבנה שיש לו חשיבות ברמה הלאומית, והוא מבנה שכמה שמצחיק, הוא מבנה שבסופו של דבר נתמך על ידי בוץ וכמעט וזה הכל, ידע להחזיק במעמד עד היום. בעצם זה מבנה שהוחלט לשמר אותו ולשחזר אותו, כי יש מצב של חוסרים. אני מדבר על לשחזר ברגע שאני משלים חוסר, אוקיי? שימור זה ברגע שאני מטפל במשהו שהוא קיים. אז קודם כל המבנה, אפשר להסתכל עליו בכמה טכנולוגיות בנייה. אוקיי? יש לנו טכנולוגיה בנייה אחד, שזה בנוי עם לבני בוץ של האדמה המקומית, אוקיי? עם קש, שהמטרה שלו באותה תקופה זה היה לבנות מהר עם החומר הזמין שהיה באותה תקופה באזור, לא הביאו את זה מקילומטרים. במכרז לשיקום ושחזור המבנה זכתה חברה קבלנית פא' פרז' שהיא חברה רשומה בעלת ניסיון רב בעבודות שיקום שחזור מבנים. חברה קבלנית זו שמנהל אותה אבי פרז' לקחה על עצמה פרויקט בעל חשיבות לאומית והיסטורית כאחד והחלה בעבודת שיקום, שחזור ושימור המבנה כפי שהיה. הוא וצוות מקצועי ניגשו לעבודה בחרדת קודש. בעבודה הזאת, במיוחד באתר הזה, העבודה הייתה קצת שונה מהרגיל בשחזור מבנים כמו שאנחנו מכירים פה בארץ, כי מסוג של המבנים האלה, מספר מבנים בודדים שנשארו עד היום מהסוג הבנייה הזה. כדי להגיע לתוצאות טובות, היה עלינו ללמוד את כל ההיסטוריה של המבנה, איך המבנה נעשה, איזה שלבי בנייה, איזה תוספות שנעשו. לקחנו גם תמונות, נעזרנו בהיסטוריונים, כדי להגיע לפרטים מלאים על המבנה. היה לנו כאילו להיכנס למחשבות של אנשי הביצוע פה, איך הם ביצעו את העבודה, איך הגיע להם החומר. אין ספק שעבודות השיקום, השימור והשחזור דורשות מיומנות ביצוע מעולות וקפדניות כאחד.
והן מתבצעות בליווי מומחים מקצועיים ובעזרת תמונות ישנות למקום. חלק מציורי הקיר ששרדו את השריפה נתלשו על ידי מומחים והוחזרו במהלך עבודת השימור. אני מלווה את הבית הזה כבר כמעט 4 שנים, מאז שהתחילו לחשוב עליו לשימור, וחשפתי פה בשכבות הצבע מספר תקופות של ציורי קיר שציירו כאן מיום הקמת הבית. והציור המרכזי והמרשים ביותר זה הציור שאנחנו עכשיו פה מיקמנו אותו מחדש אחרי שלפני כחצי שנה תלשנו אותו מהקיר. בשלב הבא אנחנו נחבר את הציורים לתוך הטיח, ואחרי שזה יתייבש נוכל לסייד את הקיר בצבע המקורי ולצייר את שאר הציורים שהציור הישן מתחבר לציור החדש שנשחזר. מאחר וחלק ממבנה בית הדפוס ששוחזר בנוי מעץ והשחזור והשימור נעשה בהתאם, כל העץ שהושקע בקירות והתקרות עבר תהליך מיוחד ותקני נגד בעירה וריקבון. רצפת המבנה במקור הייתה מרוצפת במרצפות עתיקות, ולא היה קל למצוא ריצוף מקורי זהה בימינו, אבל ממה שנשאר שלם וראוי לשחזור הוחזר לאחר קבלת טיפול, והשאר הושלם במרצפות זהות שנרכשו ממפעלים למרצפות מיוחדות ומקושטות. דיונים רבים ליוו ההכנות לשימור. הרבה מחשבה הושקעה מצד החברה המבצעת ועובדיה בשימור בניינים מסוג זה, עם שיטות עבודה ייחודיות ומיוחדות, כי המשימה לא קלה בלשון המעטה. רמת הדיוק שצריך להגיע לפה, ולמעשה רמת הירידה לפרטים היא מאוד מאוד גבוהה. אין להם כמעט פעולה שהחבר'ה צריכים לעשות, שהם לא צריכים לעצר ולשאול או את המשמרת רובין אלברגר או אותי. המבנה, כשהם נכנסו לעבודה, עבר כאן דפורמציה, ולמעשה עבר שריפה כמו שניתן לראות. הרבה מאוד מהקירות פה התעוותו והלכו, והמידות הן לא בדיוק מתאימות למה שקורה בפועל. עבודה ממש סיזיפית שנוגעת לפרטי פרטים בתוך השימור. אנחנו על כל אלמנט בתוך המבנה מתייחסים בחרדת קודש כדי לנסות ולראות באמת לשמר את ההיסטוריה. החברה הקבלנית פ"א פרג' בהנהלת אבי היא חברה רשומה במאגר הממשלתי וחברה בארגון הקבלנים. בעלת ניסיון רב והתמחות מקצועית בכל סוגי הבנייה הציבורית והפרטית, עם ניסיון מעשי רב שנים בעבודות ציבוריות וממשלתיות, ומתמחה גם בעבודות שימור, שחזור ושיקום מבנים. המייחד אותה שהיא לא נסמכת על קבלני משנה או שירותים של חברות אחרות, ומבצעת העבודות עם הקפדה מרבית ובלתי מתפשרת על הטיב והאיכות כאחד. בפרויקט הזה נערכנו בצורה של ניסיונות, למשל לגבי הבלוקים. היה עלינו לקחת הרבה דוגמאות של חומר שיתאים לייצור הבלוקים. אנחנו לקחנו דגימות מהאתר עצמו. העבודה הזאת, עבדנו בעבודות כפיים, בעבודה שלא הסתמכה על שום בעלי מקצוע אחרים מלבד אנשי חברתנו שידעו איך להתמודד ולהתקדם במהלך העבודה, כי העבודה כאן נעשתה בשלבים שכך שכל שלב היה תלוי בשלב הקודם. אנחנו רואים באמת שהחברה מבצעת את העבודה לשביעות רצוננו. יש כמובן אנשי מקצוע שמלווים את הפרויקט הזה כמו אדריכלים, כמו מפקחים, והם בוודאי שבעי רצון מתהליך בניית וביצוע השימור. בית הדפוס המיתולוגי הופך להיות בתום עבודות השימור, השחזור והשיקום למוזיאון חי ופעיל לרווחת תושבי העיר פתח תקווה ובני הנוער בה. האם ההיסטוריה הופכת למציאות? התשובה היא כן.